שלום. אתם יודעים, כשנקרא ים סוף, הייתה שירת הים, זה אני ואתהו. דברים מדהימים, עם ישראל היה בשיא האור. מה יותר מזה? ים סוף נקרא, נס כזה פלאי, המצרים טובעים בים, לוקחים את כל הרכוש שלהם מתנה, מדהים. ואם זה קורה יומיים, זאת אומרת, גם למחרת היה ים סוף נקרא. ואותו דבר, היה נס. גם היו מתלהבים באותה מידה. כנראה קצת פחות. אם היה קורה שלושה ימים, באמת זה נס פי שלוש. אבל בתחושה זה אולי שליש מההתלהבות. וכן על זה אם היא ארבעה, חמישה וכו'. נכון. ולמה אנחנו באמת נתלהב פחות? כי אנחנו התרגלנו. אתה רואה נס ואתה רואה אותו כמה פעמים, אתה מתרגל. זה כמו שירד מן, התרגלו לו. נכון? אבל באמת, אם אדם מתבונן, ביום השני זה פי שתיים התלהבות. ביום השני זה פי שלוש התלהבות. אתה אומר, וואו, השם אוהב אותי לא רק יום אחד, שלושה ימים. העניין הוא ההתבוננות. ביציאת מצרים עוד לא זכינו להתבוננות, ולכן אחרי כמה ימים אנחנו מתחילים לבכות. שלושה ימים אחר כך אנחנו בוכים. אתה רואה, אתה מתלהב, אתה לא רואה, אתה עובר. אבל בחנוכה, זה הפוך. חנוכה לא נקרא שום ים. שום דבר, לא היה שום נס על טבעי. התבוננו, הבנו שהכוח שלא ננצח את יוון, הוא... זה נס. וכל יום אנחנו יותר מתבוננים ויותר מתלהבים. לכן מוסיף והולך. מוסיף והולך כי אנחנו ככל שמתבוננים יותר, אוהבים את השם יותר, רואים אותו יותר, שמחים ביותר. וזה למעשה לימוד לכל אחד מאיתנו. אם אדם מתבונן, כל יום שהשמש זורחת זה נס. אם אדם מתבונן, כל יום שהגשם יורד זה נס. אם אדם לא מתבונן, זו רק תרחה ותרדה. ולוואי נתבונן, ונזכה באמת לשמוח ולאהוב את השם כל ימינו.